היי, כאן עמנואל, הכנתי שיעור בפרומייר בעניין של מסכות או מסק. יש לנו את המסכות באופסיטי, אפשר לעשות מסק עם עיגול או ריבוע. יש לנו כאן את הפדר, ניתן לשנות גם כאן. יש לנו את ה-expansion, עד כמה זה נכנס או יוצא. inverted, אם אנחנו רוצים את ההפך. כשעושים לחיצה עמוקה, אנחנו מקבלים את הבזייה, והעיגול מסמן סגירה. נשים את הפדר ב-0. אז מבחינת קיצורים, כשאני לוחץ על קונטרול, אני מוסיף נקודות. אם אני לוחץ על Alt, אז הוא הופך את זה לבזייה, או Alt קונטרול. ואם אני רוצה להסיר נקודה, אני פשוט לוחץ עליה. זה אותו קיצור. זאת אומרת, עדיין קונטרול, אבל אם אני לוחץ על נקודה, זה מסיר. אם אני לוחץ על הקו, זה מוסיף. אז מה שחשוב זה לעשות צורות שהן יחסית פשוטות. כלומר, כאן יש לנו אחד, קו אחד בשביל הגוף. זה הקיפרמים. הקיפרמים נמצאים בין קצה לקצה של תנועה. זאת אומרת, כאן נמצא במקום, כאן יש תנועה, אז יש הרבה קיפרמים. וכאן, מכאן זה חוזר. קיפרם ראשון עד הקצה. אוקיי, אז בהתאם לתנועה נמקם כמה שפחות קיפרמים כדי לחסוך בעבודה, ונלך בתנועות שהן מקצה לקצה. אז זה מסק אחד של הגוף. יש מסק נוסף בשביל המקור, שפחות או יותר באותו קצב. זהו, די פשוט. מקווה שנהנתם. יום טוב.